בוא וצא למסע איתי. התחלנו את מסענו בטקס הפרידה מהישיבה. במהלך אותו הערב ובנסיעה לשדה התעופה היינו מלאי ציפיות ותקוות, ללמוד ולהבין מעט על חיי עמנו באדמת פולין. מסיתפארתם ועד לחורבנה. נוחתים בפולין, עושים את כל הדרך מהארץ עד לכאן. אבל למה? למה שנעשה את כל הדרך למקום שמיליוני אחינו היהודים היו נותנים הכל כדי לעשות את אותה הדרך בכיוון ההפוך? למה לעזוב בית, מדינה משגשגת, לאדמה שמלאה בדם שלנו? למה לחיות את הקבר ולא את הצמיחה? למה לחיות מוות במקום לרומם את החיים? המוות יכול להיות מקום של חידלון, אך גם מקום המחבר אל הנצח. באנו להיפגש עם גודל האסון, אך בעיקר עם עוצמות החיים השונות, שהתגלו והתעצמו דווקא מתוך האיסורים והמוות. ובאמת, לכל יום היה את הדגש המיוחד בחוויה שלנו שהתנגן באותו היום. התחלנו את סיורנו בעיר ורשה, בירת פולין. הגענו לבית הקברות היהודי העתיק שם. עוד לפני המפגש עם השואה, ראינו דרך מספר עצום של קברים, את החיים הגדולים שטמונים לרגלינו. חיי קהילה גדולה, הבנויה מפסיפס של דמויות שונות בתחומים שונים. גדולי רוח, מנהיגים, אנשי תרבות, משוררים, סופרים, כמו כן גם אנשי דת ורבנים מוכרים וגדולים. שם לראשונה טעמנו מההיכרות עם גודלה של קהילה את גודל העולם שנכחד. באותו הערב סיירנו במסלול הגבורה בעיר, שמתחיל מכר השילוחים ממנו נשלחו היהודים למוות, ועוקבת אחרי שורה של גיבורים יהודים, שלמרות המצב שהלך ודעך, הם המשיכו ועמדו בגבורה נוכח האתגרים. עשייה היה בבונקר הרוס ברחוב מילה 12. שם מתרחש קרב עקוב מדם של מרדכי הנלביץ' ואנשיו מול הנאצים, שלמרות הסיכויים הקלושים לניצחון, לא ביטו היהודים ללכת כצאן לטבח. צעדים הם נעשים כה איטיים. את היום השני פתחנו בנסיעה לעיירת טיקטין. יצאנו מהעיר, מהקצב המהיר והחיים הסוענים, ונכנסנו לאווירת העיירה, השטייטל. ביקרנו בבית הכנסת העתיק ששוכן במרכז העיירה. בית הכנסת היה בנוי היטב ושימש כמרכז החיים של הקהילה היהודית, ואפילו בעת סכנה היה למקלט. לאחר הביקור בבית הכנסת עברנו במסלול אותו עשו אחינו היהודים לכיכר השילוחים, ומשם ליער לופוחובה הסמוך. שם נכרו להם בורות מוות שבהם נורו כ-2500 יהודי העיירה. ההליכה באותו מסלול שבו הלכו יהודים מובלים למותם רק בגלל היותם יהודים. ההליכה בדיבוק חברים תוך כדי שירה עצומה מעוררת רגשות שאין לתאר ומעלה את כל הצער, הכאב, חוסר האונים הגדול והדמעות פורצות. בהן אני הלכתי, עכשיו חוזר על עקבותיי, אחרי שלא מצאתי. לאחר מכן נסענו למחנה ההשמדה טרבלינקה, בו נספו כ-870,000 מאחינו. שם התקיים טקס ממלכתי רב-משלחתי עם נציגי העם הפולני. מחנה טרבלינקה הפגיש אותנו לראשונה עם השיטתיות של הנאצים, הרוע הטהור וכיף מוות בלתי נתפס. שם בלטה מאוד ההטיה המוחלטת של הנאצים עד לרגע האחרון, למול האמונה והדבקות אצל היהודים ששרו אני מאמין לקצב פסי הרכבת בדרכם האחרונה. בליל היום השני ערכנו במלון מפגש כיתתי. פינינו קצת מקום להומור, לישיבה של יחד מסוג אחר, בניסיון למצוא קצת מקום לפרוק ולהתפרק, לשחרר את המתח ולנסות להפנים ולהקל מעט את החוויות עד כה. בבוקר היום השלישי נסענו לעיר לודג'. התחלנו את סיורנו בתחנת הרכבת רדיגסט, ממנה שולחו כל תושבי לודג' למותם. בזמן מלחמת העולם השנייה, הקהילה היהודית בלודג' הייתה השנייה בגודלה, אחרי ורשה, ומנתה כ-230,000 איש. המקום הפגיש אותנו בצורה החזקה ביותר עם הדילמות הקשות בהם התמודדה הקהילה היהודית בגטו לודג', ובכללן דילמות על צורת ההנהגה בגטו. שאלות שלא ניתנות לתפיסה שכלית בכלל.
קבלת החלטות קשות שבן אנוש נורמלי אינו באמת יוכל אפילו להעלות אותם על דעתו. ברור שאינו יוכל להשיב עליהם. האם בני קודם לבנו של חברי? האם הדם שלי אדום יותר מדמו של שכני? האם האידיאל של קידוש החיים גובר על שיתוף הפעולה עם מי שרוצח אותנו? שם נכנסנו 70 אנשים לקרון הבקר שעומד עד היום בתחנה. החוויה הייתה מטלטלת מאוד. שתקנו למספר דקות, ואחר כך אני יושב בתוך קרון הבקר, מוקף בחבריי, וחושב על ילד כמוני, שישב כאן, מוקף באנשים רבים. ללא ידיעה לאן ניסה, ללא ידיעה מה משפחתו. אני מרגיש את הפחד שלו, חש את דאגתו. אני מנסה לעצום עיניים ולהרגיש את חוסר האונים שלו, ואיני יכול. באתר זה קיימנו את הטקס המשלחתי שהכנו. המשכנו לבית הקברות בעיר, בו נפגשנו עם דמויות רבות מתקופות שונות. בין כל הסיפורים המעניינים, תפסה אותנו בעיקר סוגיית הגבורה של יהודי הגטו במהלך השואה. בגטו לודג' בלטה השמירה על צלם האנוש וכבוד המת. שם נגברו עשרות אלפי היהודים שמתו מרעב ומחלות, כל אחד בחלקתו וקברו שלו. צורת ההתייחסות למצב נורא זה עוררה בנו השראה רבה. לאחר נסיעה הגענו לעיר פיוטרקוב. שם ביקרנו בבית הכנסת העתיק ונפגשנו עם סיפורה המיוחד של משפחתו של הרב לאו. מזעזע היה לראות כי בית כנסת נלקח מהקהילה היהודית ומשמש ספרייה ציבורית כיום. למרות כל זאת מצאנו שם קטע של ציור קיר אותנטי מתקופת בית הכנסת, בו כתובות 10 הדיברות, שמתוכם בדרך נס נמחק הדיבר המצווה לא תגנוב. לובלין. פתחנו את הבוקר בישיבת חכמי לובלין, ישיבתו של הרב מאיר שפירא, מייסד הדף היומי. בלובלין בלטה מאוד עוצמת התורה. הדבקות והמסירות ללימוד התורה של חכמי לובלין הותירה בנו רושם עז. קיימנו שם ריקודים בהתלהבות רבה, ואחר כך נערך סיום מסכת מרגש מאוד. המפגש עם עולם תורה גדול כל כך שהיה קיים לפני השואה במלוא הדרו, גרם לנו להבין את היקף ועוצמת החורבן של העולם התורני במהלך השואה. מגיעים למיידנק, המחנה הכמעט יחיד שניתן לראות בו באמת מחנה השמדה בצורה אותנטית כל כך. במחנה זה הושמדו כ-200,000 יהודים. אנחנו מרגישים שאנו הולכים בתוך בית קברות אחד ענק. איך אפשר לתפוס רוע כזה? איך אפשר לצאת מחוזקים לאחר מפגש כל כך קרוב עם המוות והחורבן? הקור היה אז כל כך ביום זה, עד שהרגשנו כאילו הדמעות קופות בעיניים. שם נכנסנו לתוך תא גזים של ממש. בתא הגזים הייתה תחושה שדווקא מתוך הכניסה למקום סגור שכזה, דווקא הכיסוי הנורא מכל גורם להסרה וקילוף של קליפות רבות ושבירת מחיצות שכזו. כאן כולם שווים. כאן לא משנה איזה מין יהודי אתה, חרדי או חילוני, מבוגר או צעיר. כאן כולם שווים. ברית הגורל עם עם ישראל הורגשה כאן יותר מתמיד. ההסתכלות על הסריטות בתוך תאי הגזים, על הרי הנעליים והציוד בצריפים, גורמת להערכה אמיתית וחזקה לעמנו ולמדינתנו. הביטחון והיציבות שמלווים את חיינו כאן בארץ מקבלים משמעות אדירה לאור המפגש עם הכאב והחוסר האונים הניבטים למולנו בפולין. שום דבר כבר אינו ברור מאליו. No
את מסענו המשכנו בנסיעה לגליציה, שהייתה על עוז החסידות. שם, עם רדת ליל, ביקרנו בעיירה ליז'נסק, בקברו של הקדוש רבי אלימלך. הדרך הייתה מרגשת, ונתנה מקום לרוגע אחרי יום עמוס רגשית, ובה שמענו את השיר עד רבה, שלקוח ממילותיו של רבי אלימלך. התעוררנו לבוקר יום שישי בשבוע. אווירת השבת והגעגועים לבית הורגשו מאוד. פתחנו בסיור בעיר טרנו. שם, בלב הרובע היהודי, ניצבת לגובה בימת בית הכנסת עוד מימי המלחמה. השריד האחרון מקהילת יהודי טרנו הקדושה. שם שרנו מחובקים את השיר בואי בשלום, שכל כך התאים, הן מבחינת הזמן והן מבחינת המקור. התנערי מאפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. העדויות הקשות ששמענו על התעללות האכזרית ביהודי טרנוב זעזעו אותנו מאוד. הבנו שמעל המוות הדרך אליו יכולה להיות קשה עוד יותר. האיסורים והאנטישמיות שחוו היהודים, הן מבחינת הנאצים והן מבחינת הגויים, לימדונו שאין תחתית לבור הרוע הנורא. משם המשכנו ליער בוצ'ינה, יער הילדים. בדרך עברנו בכפר הפולני זבליטובסקה גורה, הצמוד אליו. כ10,000 איש, ביניהם 800 ילדי טרנוב בסביבה, טמונים בקברי האחים ביער הילדים. האכזריות הבלתי נתפסת בלהרוג ילד שהוא יצור כל כך טהור, כל כך תמים, צבררה את כולנו. בשלב כלשהו קיבלנו את המכתבים מההורים, מהבית. כל אחד תפס את הפינה שלו ביער וקרא את המכתב שקיבל. היה זה רגע שיא במסע עבורנו. קריאת המכתב מהבית דווקא כאן, כי ילד הייתה מרגשת מאוד. במקום שבו הדבר שהיה הכי חסר לילדים האלה הוא מישהו, אחד, שילווה אותם, שיראה להם מבט אוהב, להגיד להם מילה טובה. לא בדרכם לישון, אלא בדרכם האחרונה. מכתב לרוזה, ילדה בת 2 שנהרגה בבורות הירי. רוזה, אני עומד כאן ואני מקשיב לרוח והציפורים ואני מקשיב בשבילך, כי את לא יכלת להקשיב. אני עומד בשקט בשבילך, כי את היית חייבת לרוץ. אני אשיר בשבילך, כי אותך השקיטו במכות. אני רגוע בשבילך, כי את פחדת. אני מחייך בשבילך, כי לך לא נתנו לחייך. ואני אשים מעיל נוסף בשבילך, כי את קפאת מקור. ערב שבת קודש בעיר קרקוב, ואנו בדרכנו לבית הכנסת הגדול בקרקוב, הטמפל. שם נערכה תפילה חגיגית רב משלחתית בהובלתנו. רקדנו כולם בקבלת שבת בנוסח קרליבך, והיה יפה לראות את הנכונות וההתמסרות של כולם לחוויה, גם מי שלא רגיל לכך בשאר ימות השנה. בשבת בלטה מאוד המנוחה מהרשע, העצירה מהאינטנסיביות שדורש המסע. הכל התנהל בשלווה והיה מאוד נוח וכיף. אחרי ארוחת שבת, שבה נהנינו מאוד, נפגשנו לעונג שבת במלון, עם שירים, אוכל ושיתוף חוויות מהימים החולפים. נוצר שיח כן ומיוחד מאוד, שביקש תשובות לשאלות שצפו, וחיפש משמעות לדברים שעברנו. בשבת בבוקר סיירנו ברובע קז'ימיז' בעיר קרקוב. ראינו בתי כנסיות, שמענו סיפורים מזמן המלחמה ולפניה, אודות קהילת קרקוב. ביום זה פגשנו דמויות וסיפורי הצלה מיוחדים של יהודים על ידי גויים. השיא היה במוצאי שבת, בו נסענו לערב חסידי אומות עולם,
לטקס רב משלחתי. שם פגשנו בן למשפחה שהצילה יהודים בזמן השואה, והמעמד היה מרגש. ראינו שגם גויים יכולים להימצא כגומלי חסדים, והרגשנו הכרת תודה גדולה לאותם אנשים, שלא הלכו עם הזרם, וידעו לעמוד על עקרונותיהם תוך סיכון חייהם. שם נערכה שירה בציבור, והיה מדהים לראות את כל הנוער הישראלי שר יחד, ללא מחיצות, ללא אמירות פוליטיות, את שירי ארץ ישראל היקרה, כולם ביחד. כאן התחדדה נקודת השותפות שלנו, והגעגועים לארץ גברו. אתה עלה קטן מתנועע, בטוח בעצמו הכל יודע, קח איתך צידה לדרך את ניסיוני, אל תזלזל, אולי זה כל מה שיש לי, כי יש ימים יפים הכל פורח, ויש שעות קשות הכל בורח. תחזיק חזק עלה קטן שלי, כי לא מביט הכל בחוץ בעיר, כל רוח סף בסופה קרה, תזכור להתחזק אני איתך, תחזיק חזק פתחנו את היום השביעי בנסיעה לבית קברות אלקוביצקי בקרקוב. בית קברות זה מיוחד במינו, כי ברובו הוא בית קברות נוצרי. אולם, בין כל הגברים ניתן למצוא 13 גברים של חיילים יהודים שנלחמו בנאצים. המפגש עם אותם חיילים גיבורים שכבר הגיעו אל המלוכה ואל הנחלה ושכנו לבטח בארץ ישראל. ולמרות זאת, עזבו את משפחתם, באו להילחם כנגד הנאצים, בידיעה שנשקפת סכנה ברורה לחייהם. והאירה נקודה חדשה במסע. נקודת הערבות והאחריות של עמנו אחד לשני. בית קברות זה המשכנו לבית קברות בעיירה כאיילת. מקשוף עיניי לך אמר ליבי, מקשוף עיניי לך אמר ליבי, מקשוף עיניי את פניך אבקר. מקבלים הסרטים חיות ומשמעות מיוחדת. מאידך, חשובים הסרטים להשלמת פרטים רבים, שאותם ניתן רק לדמיין ללא סרטים. בית קברות בקיילצה מתאפיין בסיפור מיוחד שהתרחש לאחר סיומה של השואה. סיפור זה קשור לעלילת דם כנגד יהודים. יהודים מוצלים מאש, שרדו את השואה ונשארו חסרי כל, ולאחר השואה ניסו לחזור לבית שהכירו. אך גם לאחר השואה לא תמה מסכת ייסוריהם, ובעקבות עלילת דם על הרג ילד גוי נרצחו 42 מהם. ללמדנו שלפעמים שנאת ישראל כל כך עמוקה שגם הסבל שעבר העם היהודי לא גרם ליחס אחר כלפיו לאחר השואה. בסיומו של היום הגענו לבית הקברות בוואדיסלבה. בית הכנסת חרב לגמרי, שנאבד לחורבותיו ניתן להכיר בגודלו ויופיו. עדות סמלית לחורבנה של יהדות גדולה ומפוארת שהושמדה ונחרבה כליל. את היום סיימנו בבית הקברות בקרקוב. בית קברות בו קבורים ענקי עולם, הרמה, הבח ועוד. בבית קברות זה עסק הרב יוסי בעיקר בסיפורי שידוכים משעשעים, נמצאים כדרכם של סיפורים חסידיים על הגבול העדין שבין האמת והדין. התארגנו לקראת הלילה האחרון באדמת פולין, והגעגועים לארץ הלכו וגברו. ביום האחרון נסענו למחנה אושוויץ-בירקנאו, מחנה שבו התרחשה השמדת היהודים בהיקפה הגדול ביותר, השמדה של כ1.5 מיליון יהודים. לציר מרכזי זה בפולין היו אמורים להגיע יהודים ממדינות שונות באירופה, ובו אמור היה להתממש באופן מלא החלום על הפתרון הסופי של בעיית היהודים. שהרי עמלק וזרעו לא יכולים לשקוט ולנוח כל עוד יש אפילו יהודי אחד בעולם,
ומטרתם אינה רק השמדת העם היהודי, אלא גילויו המוחלט. פרט להיקף הבלתי נתפס של המוות, נפגשנו שוב גם באכזריות ובעינויים הקשים שעברו רבים מאחינו, חלקם בניתוחים איומים שהתבצעו ללא הרדמה ובניסויים אכזריים שליוו את אותם מאושפזים על ידי מנגלה ורשעים נוספים שהיו שותפים למעשיו, וחלקם בהתעללות בבעלי מוגבלויות שבמקום רגשי הרחמנות והחמלה שמעוררים בבני אדם שצורת אדם להם, הפכו מושא לשנאה יתרה מצד חיות האדם שהסתובבו במחנות הללו. מאמין בעצמי, יונתי בחגבי הסלע, שמיעיני את קולך. את הכאב והקושי ניסינו לנתב בעיקר להבטחה משותפת, לנסות להיות אנשים ויהודים טובים יותר בחזרתנו לארץ, שהרי חלק ממטרות המסע שהוגדרו על ידינו טרם יציאתנו לפולין, היו להפוך בעקבות המסע לאנשים טובים ורגישים יותר, המחוברים בחיבור עמוק יותר לשורשיהם היהודיים. במקום זה הבנו עד כמה יש בכוחם של מעשי רשע, ועד כמה יש בכוחו של הכאב לבנות רצון עמוק להוספת טובה וחמלה. במחנה זה שמענו סיפורים מחברים שונים ששיתפו את כולנו בסיפורים הנוגעים לקרובי המשפחה שלהם. לפני נסיעתנו לשדה התעופה עצרנו בבית הכנסת באושוויץ. בבית כנסת זה פרצנו כולנו בריקודים מרוממים שנבעו ממיזוג בין הפורקן מהרשע הבלתי ניתן להכלה איתו נפגשנו באושוויץ לבין הגעגועים האדירים לארצנו היקרה והאהובה. להאמין שאתה אבא טוב, אבא, אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם, אבא טוב. יונתי בחגבי הסלע, שמיעיני את קולך, תשירי לי שיר חדש חדש, שיעיר ליבי ואת מיתרה. עוד לא מספיקים להקל את כל החוויות והמטענים הרגשיים, וכבר מוצאים עצמנו בדרך לשדה התעופה בחזרה לארץ. נוחתים בארץ. בתחילת מסענו פתחנו בשאלת הלמה. למה לטוס לפולין? למה להתנתק משטף החיים ולהתעסק במוות ובכאב? לאחר 8 ימי המסע המלאים והמשמעותיים שעברנו, אנחנו יכולים לומר שזהו לא מסע לפולין, זהו מסע לחיים. במסע זה למדנו שכדי להבין באמת את ערכם של החיים צריך להתעסק גם במוות. במהלך המסע הבנו בצורה משמעותית שלא באנו להיפגש עם מוות, באנו להצמיח את החיים. קטעי פסיפס מתוך תמונה שלמה